נידי דף נ"ז. אנחנו מתחילים המשנה בסוף העמוד הקודם. כל הכתמים הנמצאים בכל מקום, תיאורים, היינו במקום של ישראל, כי מסתומא זה לא כתם של ישראל, כי ישראל מצניעים כתמיהם. חוץ מן הנמצאים בחדרים, אז זה מסתומא, זה דם נידה, ולכן הצניעו את זה פה. ובסביבות בית הטומאות, רש"י אומר, חדר שאנשים משתמשות בו בימי נידותן. בית הטומאה של קוטים מתמים באוהל. יש שם אטומאת מת, למה? מפני שהם קוברים שם את הנפלים. הם לא מסדרים לנפלים קבר, אלא קוברים אותם ככה בבית, בבית אטומות. רבי יהודה אומר, לא היו קוברים אלא משליכים, וחיה גוררתו. אז לכן, אין חשש טומאה פה. נאמנים לומר, קברנו שם את הנפלים, או לא קברנו. יש להם נאמנות על זה. נאמנים לומר על הבהמה אם ביקרה, אם לא ביקרה. נאמנים על ציון קברות לומר, זה ציון של קבר, ואיפה שהם לא ציינו, זה את מקום טהור. ואין נאמנים לא על המקרים האלה של סככות, ולא על הפרעות, ולא על בית הפרס. הגמרא מפרשת שזה מקרים שבגלל ספק חוששים להם לטומאה, הם לא מתייחסים לספקות. זה הכלל. דבר שחשודים בו, אין נאמנים עליו, הגמרא תגיד מה זה בא לרבות. מהי דרוש שהם לא קוברים את הנפנים שלהם? כי בפסוק כתוב ככה: לא תשיג גבול רעך. אשר גבלו ראשונים. רש"י אומר שבספרי מובא שזה מתייחס לאדם שמוכר קברי אבותיו. בנחלתך אשר תנחל. אז באים הקוטים ודורשים ככה. כל שיש לו נחלה, יש לו גבול. יש לו קבר. כל שאין לו נחלה, היינו נפל, אין לו גבול. עד כאן. נאמנים, נאמנים לומר קברנו. לחם נאמני, ועלי תלאו לפני עיוור לא תיתן מקשול, לא אכפת להם להכשיל את מישהו אחר באיסור. הם שומרים רק על עצמם לא לעבור איסור. עומר רבא באו, מדובר בכהן קוטי עומד שם, והוא אומר לנו שזה טהור. פשוט אמר, אבי דילמר כהן תמהו, ולא אכפת לו להיות פה איפה שיש קבר. נאמר גמרא דנא כי תרומה בידי. אז מה, אבי דילמר תרומה תמהי? דכא אכיל מינה. רש"י אומר, ותרומת טמאה באזהרה לטהור וקושקין לטמא. רבא קיביגר פה שואל, זה רק עשר, זה לא לך. יוכם איילם מה החידוש? ודאי שהם יהיו נאמנים על זה. מה עוד יותר אם הם לא ביצירה? יש לנו כלל שנפל שעוד לא נוצר, היינו, בתוך ארבעים יום ליצירתו, הוא לא מטמא ומטמא, הוא מאיה בעלמא. אז אולי הם לא בקיאים, וגם כאלה שמחר ארבעים יום הם גם מחשיבים אותו כלפני. כל מה השמאלון של זה לא חוששים. נאמנים על הבהמה לומר, לא בקרא או לא בקרא, איך הם נאמנים ועלי תלו ולפני עבר לא תיתן מחשוב. אומר רב חייב בראה ואומר רבי חייב, מדובר שקוטי בעצמו וגוזז ועובד את הבהמה הזאת. יוכם, מה אלה מימרי? מה עוד יותר מלואי בקיאה? בטינוף מה השמאלון. טינוף הכוונה, בהמה, שלפני שהיא ילדה, היה לה טינוף. יצא לה מבית הרחם של הדם. שאנחנו אומרים שזה דם הזה, זה דם של ולט שנימוח. רש"י מצטט, שמבצבצת מוציאה דם דרך רחם. אז אנחנו אומרים, זה שייוולד אחריו הוא כבר לא בכור. אז אולי הם לא בקיאים בטינוף. ואפילו אם היא לא ממש טינפה, הם תולים ואומרים שזה טינוף, והבא אחריו הוא לא בכור. כלומר, משמענו שהם כן בקיאים בזה. נאמנים על ציון, ואף אגב דרבון אנו. לציין את הקברות, כיוון דמי כתב, כיוון דכתיבי בתנ״ך, מי זרזעי רבי. דכתיב בספר יחזקאל וראה עצם אדם ובנה אצלו ציום. אבל הם אין נאמנים לא על הסככות. העיקרון הוא שכל דבר שזה ספק, הם לא נאמנים. מה זה סככות? דתנן, אילו אין סככות. אילן המיסך על הארץ. יש לנו אילן בקצה של בית הקברות, שהענפים שלו... הם לא מחוברים ברצף. ואנחנו חוששים, אולי פעם קברו איזה קבר תחת אחת, אחד הענפים שלו. זה היה בבין השמושת ומיהרו ולא היה זמן, וקברו שם. אתה לא יודע תחת איזה ענף. הכותי לא נאמן לומר לך, תחת הענף הזה לא קברו. כי כיוון שזה ספק, אז הוא אומר, לא קברו פה, קברו שם. לכן הוא לא נאמן. פרעות, מה זה דתנן? פרעות היוצאות מן הגדר. אז גם כן, אם אנחנו יודעים שתחת אחת הפרעות שבולטים מן הגדר קבעו פעמית, ואתה לא יודע תחת איזה. הכותלי לא נאמן, כיוון שהם לא חוששים לספקות, הם תמיד אומרים, זה לא זה, זה תחת השני. בית הפרס, מה זה? עומר רבי עומר שמואל מנפח אדם בית הפרס והולך, זה שדה שחרשו בו קבר. אז אנחנו אומרים, מותר לאדם לנפח ולהעיף על הרצפה וללכת שמה. <שמע> למה? כי כיוון שזה לא כזית, אז זה ודאי לא מטמא באוהל. אז כדי שהוא לא ייגע, הוא מנפח ורואה ומפנה את העצמות לפניו. רבי יהודה ברמי משווה לרבי יהודה אמר, בית הפרס שנידש הרבה פעמים ברגלי אדם כבר טהור. וטענה, החורש בית הקברות, הרי זה עושה בית הפרס. ועד כמה, עד איזה שטח? עד כמה הוא עושה? מלוא מענה, מענה של מחרשה, מאה אמה. מאה על מאה אמה לכל כיוון. זאת אומרת שזה יוצא בסך הכל בית ארבע הצין. בית צאה זה חמישים על חמישים. אז מאה על מאה זה בית ארבע הצעי. זאת אומרת, במרכז, אתה אומר מאה על מאה. רבי יוסי אומר חמש. בכל אופן, שות הגמרא ולא מיימנה על בית הפרס ואותניה, שדה שעבד בקבר נאמן קוטי לא מארען שם קבר, לפי שאינו מעיד אלא על גופו של קבר. וכן אילן שהוא מייסך על הארץ, נאמן לא מארען תחתיו קבר, לפי שאינו מעיד אלא על גופו של קבר. תרס את הגמרא אומר רבי יחנון, מתי הוא נאמן ומהלך ובא על פני כולה? אם הוא הולך בחצי מהאילרד, או בחצי מהשדה, אני לא מאמין לו, כי הוא, <laughs> אני אומר, הוא מספק אומר, בטח אטומה בצד השני. הוא מורה היתר, אבל כשהוא הולך בכל השדה הוא נאמן. זאת אומרת, מה הילדים האלה? מה החידוש? מה הוא נותן? מרצועה נפקא. אולי באמת יש איזו רצועה שיוצאת מהשדה. והקוטי אומר לעצמו, בטח הקבר באותה רצועה שיוצאת. כל משמעותו שאני לא חושש לרצועה. זה הכלל, דבר שחשודים בו אין נאמנים עליו. מה זה בא לרבות? זה הכלל להטוי אמי, להטוי שהם לא נאמנים לומר, לא עד כאן תחום שבת, כיוון שזה דרבונו והם לא סוברים את זה. וגם יין נסך, כותים לא מקפידים על מגע עקום. אדרון הלור דמנידו בלי נדו. פרק שמיני. הרואה כתם על בשרה. כנגד בית התרופה. אז אפשר לומר שהדם בא משמה. תמיה, שלא כנגד בית התרופה. טהורה. על הקיבה ועל ראש גודלה טמאה. הגמרא תפרש למה זה יכול להיות כנגד בית התרופה? על שוקה <coughs> ועל פרסותיה. על הרגל. מי בפנים, בצד הפנימי של הרגל, טמאה. בחוץ, בצד החיצוני של הרגל כלפי החוץ, טהורה. ואם היא מוצאת את הדם הזה על הרגל ועל הצדדים, היינו כנגד הפנים וכנגד הגב, מכאן ומכאן, טהורה. ראתה על חלוקה. מנחגורו למטה טמאה, כי יכול להיות שזה בא ממנה. מנחגורו למעלה, טהורה, איך אדם בא לשם? זה ודאי בא מבחוץ. ראתה על בית יד של חלוק, על השרוול. אם החלק הזה מגיע כנגד בית התרופה, תוך כדי שהיא מתעסקת לפעמים, אז יכול להיות שזה בא ממנה טמאה. ואם לאו, טהורה. הייתה פה שתתור מתכסה בו בלילה. אז כל מקום שנמצא בו כתם טמיה, מפני שכיוון שהיא לובשת את זה בלילה, הוא חוזר לפעמים מהחלק התחתון עולה לחלק העליון, וכן בפוליוס, זה כמו שמיכה. עומר שמואל, שמואל עכשיו אומר חידוש גדול מאוד, בדקה קרקע עולם וישבה עליה. ראתה שאין בקרקע כלום, הכל נקי, התיישבה על הקרקע, ועכשיו הוא מצא דם עליה, לכאורה זה ודאי בא ממנה, טהורה. למה? שנאמר בבשרה, שתרגיש בבשרה. כאן, לפי ההבנה הזאת של הגמרא, כתוב חידוש גדול. אישה שיוצא ממנה דם, אבל זה ודאי לא בא ממנה בהרגשה, מדאורייתא הדם הזה טהור. פשוט הגמרא, אי בבשרה, זה לא מיותר מבעילי, שמטמא בפנים כבחוץ, אף על פי שזה בתוך גופה, שלא יצא החוצה. עונה הגמרא, אם כן, הם נקרא בבשר. מהי בבשרה? שמע מנת שתרגיש בבשרה. שאתה אומרת, והקאטמי באה אליי דווקא אם אדם יצא בבשרה ולא בשפיר ולא בתוך חתיכה של בשר. ואתה אומר, בסדר, תרתי, שמע מנו. עדיין שומעים מפה שצריך שזה יהיה בבשר שלה, היינו שהיא תרגיש שזה יוצא ממנה. תושמע, האישה שהיא עושה צרכיה, מרגליים, וראתה דם. רבימי הוא אומר, אם היא עומדת, אז יכול להיות. שכיוון שהיא מעומד הייתה, אז היא לא יכלה לעצור. אז המי רגליים חזרו קצת למקור והוציאו משם דם טמאה. אבל אם היא יושבת, איך הדם אד, אד, של המקור לא מגיע למי רגליים? אז ודאי יש לו שם מכה, והיא טהורה. איך אדם? אי היא הרגשה שאצל אדם, אז יושבת המי טהורה. אין עליו דה לא הרגשה. וקטן היא עומדת טמאה. קושייה על שמואל. זוכה הגמרא ואומרת לא. לעולם דה הרגשה. אבל רק מה, למה בכל אופן אני מתאר? אני אומר, ואיימור הרגשת מרגליים אביי, זה בלבל אותה. אז לכן עומדת, אני חומר הדור מרגליים למקור והייתי דם, ויושבת טהור. תושמע עד שהיה נתון תחת הקר, עד הכוונה, עד בדיקה. ונמצא עליו דם, אם הדם נמצא בצורה עגולה, שזה לא מסתבר שזה דם בדיקה, טהור. ואם משוך, בצורה שזה מסתבר שזה בא מהמקור, טהור, טמא. איך הדם? אי דה ארגישה דם. הגול עמאי טהור, אלא לב דלא ארגישה בקטניה משוך טמא, לא, לא עולם דה רק אני אומר, יכול להיות ואיימו הרגשת עד אבי, זה בלבל אותה ונתן לה להרגיש כאילו יש שם איזה משהו. אז לכן, משוך ודאי מגוף האטה, עגול טהור. תושמה, למדנו כך, נמצא על שלו, טמאים וחייבים בקורבן. אחרי שהם שימשו, מצאו על שלו דם, ודאי זה בא מחמת בזמן התשמיש. נמצא על שלה, אם זה נמצא או תיאום מיד מיד, טמאים וחייבים בקורבן. שם תלוי. נמצא על שלה לאחר זמן. סליחה, חייבים בקורבן אה... חטאת. נמצא על שלה לאחר זמן טמאים מספק ופטורים מקורבן חטאת. איך דומה. אידי הרגישה לאחר זמן, למה הם פטורים? אם התרנוש היא הרגישה, אז למה הם מצאו את זה לאחר זמן? למה פטורים מן הקורבן? הרי הרגישה דם מקודם. אלא לאבדולא ארגישה וקטורנה נמצאה שלא אוציון טמאים וחייבים בקורבן למרות שלא הייתה הרגשה. אומרת אמרה לא, לעולם דה ארגישה. ואי הרגשת שמה שווה. זה מה שבלבל אותה. תושמה. כתוב בברייתא כך. בהמשך הגמרא תבער את הברייתא. אבל כך כתוב. נמצאת, אתה אומר, ג' ספקות באישה. שלוש דינים חלוקים. על בשרה, ספק טמא, ספק טהור, טמא. על חלוקה, ספק טמא, ספק טהור, טהור. ובמגעות ובהסתות, אישה שלא מצאה שום כתב. אבל היא יודעת שהיא בספק נידה. למשל, אין לה וסת קבוע. והיא כל הזמן רגילה לראות. לא יודעים מה הדין של המגע או ההסת שלה. הלך אחר הרוב, תלך אחרי רוב ימיה. אם... אז מה ילך אחר הרוב? למה? לא. אם רוב ימיה טמאים, טמאה גם עכשיו. אף אגב, זה לא הרגישה. להגמרא לא. אם רוב ימיה בהרגשה אז יהיה טמאה גם עכשיו. למה? דה אמור הרגשה ולמה דעתה. עכשיו הגמרא מפרשת את הברייתא, אמר מה? על בשרה ספק טמא ספק טהור טמא. על חלוקה ספק טמא ספק טהור טהור. מתי יש חילוק בין בשרה שאתה מחמיר לחלוקה שאתה מקה? איך אדם? אם זה המחגור הוא למטה על חלוקה המי טהור ועודנן מן החגור למטה טמא. ואם מחגור למעלה על בשרה המי טמא ועודנן ראתה דם על בשרה שלא כנגד בית התרופה טהורה עונה הגמרא שתי מלכים, אם ביתם מחגורו למטה, וביתם מחגורו למטה. אם ביתם מחגורו למטה, למטה כגון שעברה בשוק של טבחים. אז אני אומר ככה, אם היא מצאה את זה על בשרה, אז ודאי מגופה עתה היא. למה? דיהי מעל מטה, אם זה ישפריץ עליה מבחוץ, על חלוקה מבעלה ישתכוכה. אז לכן, היא טמאה. אבל אם מצאו את זה על חלוקה, מעל מעת היא. מגופה עתה, על בשרה מבעלה ישתכוכה. לכן, על החלוק היא טהורה. הבעיתם את החול עמית במקרה שמצאו מחגור למעלה. כגון די הזדקרה, שהיא הזדקרה על לעשות כיפוף כזה אחורה. על בשרה ועדי מגופי התאי. די מעל מהתאי לחלוקה אבא אלי ישתקוכם. על חלוקה מעל מהתאי, למה די מגופי התאי? על בשרה אבא אלי ישתקוכם לכן טהורה. בכל אופן, ענייננו קטנה מיד. על בשרה ספק טמא ספק טעות טמא. ואף אגב דה לא הרגישה קושייה אחת. ועוד נעל במשנה שלנו, הרואה כתם על בשרה כנגד בית התרופה טמאה, ואף על גב דו לא הרגישה. אמר רבי ירמיה מדיפתי, מודה שמואל שהיא טמאה מדי רבונו. האמת היא שעד עכשיו לא היה פה שום מנדאומר שהסביר שהטעם של שמואל הוא בגלל שמדורייתא היא לא טמאה בלי הרגשה. רק רבי ירמיה מדיפתי, שהוא מסכים עם הקושייה והוא בא ומתרץ, סימן שהוא סובר שהטעם של שמואל הוא כמו שאמרנו. בגלל שלא הייתה הרגשה, ודם בלי הרגשה לא מטמא. רב אשי אמר, בכלל לא זה הטעם של שמואל, טעם אחר לגמרי. שמואל הוא דאמר כרבי נחמיה, באמת סתם כתם טמא מדרבנו. ומה אמר רבי נחמיה דטם? רבי נחמיה אומר כל דבר שאינו מקבל טומאה, אינו מקבל כתם אם לא גזרו עליו טומאת כתם. ושלמלה רב אשי היינו דקה אמר קרקע, כי קרקע זה דבר שלא מקבל טומאה. אלא לרבי הוא מי המדיף. שהוא סבר שהטעם של שמואל הוא, בגלל שהיא לא הרגישה מה היה הרג קרקע אפילו גלימה נאמה. אמרנו הגמרא היא נוחנה ולא מבייקה, אמר לא מבייקה גלימה דלא מבדק שפיר. והיא כלמימה מעל מטה, אלא אפילו קרקע דמבדק שפיר. ודאי לא היה כאן לפני כן דם. דהיא כלמימה מגופתיה, אף על פי כן טהור, כיוון שזה היה בלי הרגוש. עד כאן דף נ"ז.